מגיעים לחג השבועות, וכבר נכנסים מחר בערב לשלושת ימי הגבלה, הכנה חשובה, מאוד משמעותית, הרבה דובר על זה. מי רוצה שם ניתן ביוטיוב הרצאה לנושא. בכל זאת, מה שרואים פה פעם אחת בתורה, שבועות ממש מלא, תשפ"ה, פעם אחת בתורה. ומאוד מעניין שזה מופיע בדיוק בהכנה של עם ישראל לקבלת התורה. זה חלק מהפסוק, אשר דיבר השם נעשה, שכתוב לפני זה, כל אשר דיבר השם נעשה, לא יומן, כן נדבר על ההכנה למתן תורה. שבועות, בתקווה כמובן שהשבועות הזה יהיה באמת שבועות של קדושה וטהרה כפי שצריך להיות. מה גם כי נראה שהקורונה באה להכין את ישראל לתשובה ברכה, לא יודע, קשה להגיד באמת, אבל יש לנו שטן חזק והוא מאוד לא רוצה שישראל ישמרו את השבת את התורה, ויש לו נציגים לצערנו, אפילו בממשלה. בכל זאת, מה שמאוד מעניין, שיש בה הגישה הכי טובה של משיח, משיח. משיח בן יוסף, משיח בן דוד, ותורה שהיא האהובה לזה. אם משיח יבוא גם אליהו. מה שתראו עכשיו בעצם זה אותו מיקום, רק תוספת של מילים שמעבירים יותר את הדברים. כאן יש לנו כבר יותר, גם אותו דבר, אשר דבר השם, משיח משיח, תורה, אליהו, וכאן יש גם משה עם אליהו, כפי שכתוב בספרים שמשה רבנו שילה, גימטריה משה, יבוא עם אליהו, ולהביא לנו את הגאולה, יש לנו גם את הגאולה פה, גאולה כמובן, במשמעות ירוחנית זה גאל, או אפילו יותר נכון גאל, או גל, גילוי של אותיות השם, שלשרינו המלאק לקח אותם, את האותיות A, יד על כסכה, ואת האלף, גם מהכיסא, אני מקווה שלעתיד זה יתגלה, זו הגאולה האמיתית, לא הגאולה האמיתית, לשבת שם בארץ בשקט, יפה, זה טוב, אבל צריך רוחניות, צריך גילוי של קדושה, וזה מה שהתגלה עם מחיית עמלק. נמשיך ונראה פה עוד משהו מעניין באותו מקום. יש לנו פה כבר בדיוק, בדיוק מה שבעצם היה אז, אשר דיבר השם נעשה, זה הכנה לקבלת תורה, למתן תורה. הנה יש לנו פה הכנה, דילוג קטן של ההכנה, וההכנה הזאת היא דורשת עירה, כן? עירת השם, ידוע, עירת השם היא היסוד לכל, עירת השם, עירת השם ראשית חוכמה, אתם רוצים שהחוכמה של התורה תתקבל, צריך את העירה, צריך להתכונן, עירה, עירת השם, כן, וכל זה משתלב עם אשר היינו קודם, משיח, משיח, משה ליהו, ממשיכים הלאה בטבלה אחרת, יש לנו כבר תוספת, של ירץ המלוקח אני אשם עם העירה, ויסוד גדול כמובן להכנה זה האמונה, גם האמונה מופיע פה, כן, האמנה והאמונה, וזה בעצם היסוד של הכל. כפי שהתחלנו שבועות שתף שימפה השנה ראוי למשיח כמובן בצורה ותשובה כמובן, ואז נזכה לאור, זה אליהו, כן, טבלאות משמעותיות וחשובות. ממש רואים פה מי שעובר את הפסוקים, רואה ממש פה מדברים על ההכנה, אמנם ההכנה, קידשת אותה מהכנה אחרת, אבל כל דבר דורש הכנה, קדושה וטהרה, כן, טבלאות מעניינות, אקטואליות, ו...
ותקווה באמת שההכנה הזאת תהיה כפי שצריך, ואז נזכה למשיח, למשיח בן יוסף, למשיח בן דוד. כלומר, ידוע, יש אומרים ששניהם יתאחדו ביחד, את יוסף, את דוד, וכמובן, הימים האלה, מההכנה, וכפי שאמרנו, קרוב לוודאי שהקורונה עוררה אנשים, וזה עצמו שלב חשוב ביותר לקראת הגאולה. מקווה שנצטרך לחכות מאוד זמן תשפ"א, גאולה בעיתה, לנסה כבר עכשיו את התשובה ונזכה מיד לגאולה שלמה ומהירה בימינו.